חזן, מנהל אגף תיירות, מועצה אזורית גולן. תיירות היין בגולן הולכת ומתפתחת, וחשוב לנו באמצעותכם שתבינו שיש פה יקבים, מרכזי מבקרים, מדינות מצוינים, שיודעים לארח, יודעים לקבל את חובבי היין. הגולן יודע לתת את המענה גם בקרמים, גם ביקבים עצמם, עם המגוון הגדול שיש לנו מדרום הגולן ועד צפונם. יהיה חשוב להדגיש אירוע אחד מרכזי שאנחנו עושים פה בגולן, זה ב-12 ליוני, שזו פעם ראשונה שכל היקבים בגולן יהיו במקום אחד, יציגו את היינות שלהם. האירוע יקיים ביקב אסף, שהאירוע משולב גם עם טעימות יין של כל היקבים, ובתשע בערב החלטנו ככה לשנות את האווירה, אנחנו עושים מסיבה, מסיבת יין ענקית ויפה וגדולה ומרשימה. את המוזיקה עושה אומן בינלאומי, אבל הוא גם פה בגולן, בחור בשם זיו איתן, הוא אומן בכלי הרכשה מכל הסוגים וכל המינים, יחד עם די-ג'י ותאורה, ב-12 ליוני, לחיים.